היום יש רב חדש בישראל. האמת, באמת, רב, יהודי. האמת, אני אוהב אותו, מזרחי. מחת האמת, אילן, בן צ'וק, אני לא מתבייש להגיד. לא מתבייש לומר, אני אוהב את האיש הזה. אני רק רוצה להגיד לכם מה הרב הזה אמר, שתבינו מה הוא אמר וכמה הוא צודק, ואני הייתי עמום מהדברים שהוא אמר, כי לא ציפיתי ממנו, אבל בואו תשמעו מה הוא אמר. אני, באמת, בן פורת יוסף, זה הרב של כולם היום. וזה המילים, זה המילים שהוא אמר, לא אני. שלא תגידו, הדתה, קיצוני, פנאטי, כן. בואו תשמעו מה אמר, שלומי, אני רוצה לשמוע מה אמר הרב הזה. זה רב שאני ואתה מאוד אוהבים. הרב אמר ככה, רבותיי, אני מבקש מכולכם להישאר בבית ולא לצאת. הרחוב מסוכן, הוא אומר. זה הרב אומר. לא ללחוץ ידיים ולשמור נגיעה, אני מבקש ממכם. ככה הרב אומר. רבותיי, עוד בקשה יש לי, והיא לא לחבק אחד את השני. לשמור נגיעה. ממשיך ואומר אותו רב גדול, רבותיי, לא לצאת לאן שלא צריך. הכוונה רק לקניות, וחוץ מזה פשוט לא לצאת. איזה רב, אני התחזקתי ממנו. רבותיי, אני מבקש לא להתערבב יחד. מקומות של ערבוב, אירועים וכדומה, מופעים, קולנוע, סינמה. לא להגיע לשם, זה לא לנו. אוי ואבוי, אני מבקש לכם, לא ללכת למקומות האלה. אני ממש מבקש ממכם. הוא ממשיך ואומר, אתמול הוא דרש שוב. והוא אמר, רבותיי, אני מבקש מכם לא לצאת לחופי הים. זה לא בשבילנו, זה לא המקום שלנו. הוא המשיך ואמר היום בבוקר, אותו רב קדוש, שאני מאוד אוהב, הוא אמר, אני אוסר לכל תושבי המדינה שמהיום לא יוצאים לברים, לא למסיבות, לשום מקום שהוא עירוב, אפילו לא לפארקים, לא למקומות, פשוט לא לצאת, להישאר בבית, להיות עם המשפחה, לשחק, לדבר, להתחבר, ולא לשכוח לשמור נגיעה. אותו רב לא הפסיק ואמר, אם אתם כבר מקיימים אירוע, והוא אירוע של מצווה, לעשות אותו מצומצם. לא יותר מדי, פשוט, אני אפרש את מה שהוא אמר, אתה עושה חופה כדת משה וישראל, תשאיר אותה חופה כדת משה וישראל. חופה טבעת, תאכל משהו, לך הביתה. אין נגיעות, אין נשיקות, אין חיבוקים, אין ריקודים. ואני רוצה להגיד לכם, לצטט את המילים שלו ככה מהדרשה שלו אתמול, בשעה 9:00. ואמר אתמול הרב ב9:00, ואני מצטט את מילותיו. רבים ביניכם שעדיין לא מבינים את גודל הסכנה. רבים ביניכם לא מבינים את גודל הסכנה. אני רואה את ההתקהלות בחופים. עוברים אחד ליד השני, נוגעים אחד בשני. זה לא משחק ילדים. זה חיים או מוות. אני מבקש מכם להתעורר. שמרו על המרחק. שמרו על 2 מטרים. היום אני יכול להגיד לכם, אמר הרב אתמול ב9:30 בדרשתו, אהבה זה ריחוק. אהבה זה ריחוק. כן. אתם אוהבים את היקרים לכם? אתם אוהבים אותם מכל? אם כן, שמרו מרחק מהם. את המילים האלה אמר הרב הגאון, האהוב, הרב בנימין נתניהו שליטה. את זה אמר ראש הממשלה אתמול. את זה לא אמר הרב יצחק יוסף. את זה לא אמר הרב דוד לאו. את זה גם לא אומר הקטן מכולם, הכי קטן, רונן שאולוב, שאני כלום. גם לא אומרים את זה גדולים אחרים, כאילו. כרגע אומר את זה ראש הממשלה של כולנו. רבותיי, שתבינו, קודם כל זכה והתברך לומר דברי אלוקים חיים ראש הממשלה. לא כל ראש ממשלה, גם אם זה לא לשם שמיים,
מה שלא לשמה יבוא לשמה. עובדה שכולם מקשיבים לו, כן? שאנחנו מדברים על שמירת נגיעה ועירובים ומקומות אסורים ויציאות וברים ושתייה ואלכוהול וזה, וזה, וזה. לשם שמיים אומרים, לא מקשיבים. ייתכן שהוא אמר פה את זה לא לשמה, כי זה חלק מהנחיות הבריאות, כי ביום יום הוא לא טוען את זה. אבל מהלא לשמה שלו, זה בא לשמה. אנשים מקיימים את מה שהוא אמר. והוא התברך והוא זכה מהשם התברך. ודאי לי שברכת הרבי מלובביץ' עמדה עליו להיות, תבינו, הבן אדם הזה זה לא תשע נשמות. הבן אדם הזה זה נשמה אחת שהקדוש ברוך הוא שומר עליה. תגידו מה שתגידו, אבל אף ראש ממשלה מלבד מנחם בגין, ואולי עוד כמה מילים בודדות של אחרים, אף אחד לא זכה לעמוד מעל דוכן ולומר דברי אלוקים חיים. אני הגעתי למסקנה אחרי שמעתי אותו בשבוע האחרון, אם יכולתי להגיד לו את זה, אני אומר את זה לספר שלו, שהספר שמספר אותו, אני בקשר איתו, אז אני אומר לו תמיד, תזכור, השם אוהב את ביבי. הם לא מבינים למה, ואני יכול להסביר גם למה. רבותיי, שלא נדבר על זה, כן, מאמר סגור למרות שזה מוקלט, שלא נדבר על זה שהקורונה הזו באה לו בול. כן, שתבינו שלומי, הקורונה באה לביבי כפפה על היד. עזוב שהוא שתבח שמו עבר בדיקה והוא בריא, השם ייתן לו רפואה וחיים. אבל שתבח שמו, הקורונה הזאת קרה משהו בין, רק לברך שהכל נהיה בדברו וללגום. אבל רבותיי, שאלו אותי, מה זה? זה אדם ש... אתה יודע, הוא לא... שנייה. יש לנו תורה. והתורה, מה כותבת? לפני שאני אגיד מה היא כותבת, בוא נשמע בקטנה מה הוא עבר. האיש הזה, מה הוא לא עבר? המצאות? שקרים? השוו אותו לארדואן. מי השווה אותו? אלה שהתקשרו לערבים, למחבלים. אלו, מוחמד, אלו, מחבל, אלו, שהיד, בוא לממשלה נגד ביבי. הם האשימו אותו שהוא הרדואן בזמן שהם יושבים עם האחיינים של הרדואן. מי יושב? שלושה רמטכ"לים. לא מדבר על החיילים. החיילים זה קודש קודשים. שלא יהיה חס שלום אי הבנה ולא יהיה משהו ברור. חיילי צבא הגנה לישראל זה אנשים, ילדים, בחורים קדושים. יש לנו עם בן פורת יוסף, אוי ואבוי למי שמקלל, או מי שמרים יד, או מי שיורק, או מי שבכלל לא חושב לתת יד, לב, לחיילי צבא הגנה ישראל. אנחנו יושבים בפתחה כי הם קיימים. אני מדבר על הגוף העליון, הדרג הבכיר. אלה שלא עשו כלום, אלה שאנחנו, החיילים שאני שירתי, אנחנו היינו תחתם, תחתם. זאת אומרת, אנחנו עושים את מה שהם אומרים, ומה הם אומרים, מה הם חושבים, מה הם רוצים. הם רוצים לתת יד למחבלים. זה לא רמטכ"ל אחד, זה שלושה רמטכ"לים במדינת ישראל. יושבים עם שלושה, ארבעה, חמישה, 15 תומכי מחבלים. והם אומרים על בנימין נתניהו, שבאמת מחבב, אוהב, תורה ומצוות, בני תורה. האדם הזה מגיע לכינוסים של תורה. הם מאשימים אותו שהוא ארדואן, שהם מחבקים את החברים של ארדואן. האיש הזה מה לא עבר? האשימו אותו בקוניאקים וויסקי, ואת אשתו באספת בקבוקים, ואת הבן שלו בזה, ואת הבן שלו בזה. הבן אדם הזה מה הוא? הוא נרדף. מה כתוב בתורה? והאלוקים יבקש את הנרדף. ולא על ביבי, אבל רק שתדעו לכם, אפילו רשע גמור. אומר העני יעקב, אפילו רשע גמור, הקדוש ברוך הוא איתו. ומה אלוקים מוכיח פה? שגם אם זה ביבי נתניהו, רוטפים אחריו, הורסים אותו, גומרים אותו, ממציאים עליו, שופכים עליו, מה לא עושים לו? אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו תראו מה זה. אפילו את הקורונה הבאתי לו בול בזמן בשבילו. רודפים אחריך בנימין? רודפים אחריך? שאני אביא קורונה זה יהיה לך בול בזמן בשבילך, אל תדאג. זה זכות רבותיי.
ראש ממשלת ישראל, לא אדם דתי, עומד, דורש ואומר בפיו את אשר ציווה הקדוש ברוך הוא את עמו ישראל. אני אשאיר אותך מלך בישראל, אני אשאיר אותך למלוך על ישראל, ואני אשים בפיך שתאמר את אשר ציוויתי על ישראל. ראש ממשלת ישראל היום הוא הרב הגדול ביותר. כל מה שהוא אומר זה מה שאלוקים ציווה, בלי שהוא בכלל קורא מהכתובים. הוא רק מצווה עלינו דברי אלוקים חיים. זכה בנימין נתניהו, שליט השם ישמור אותו. הקדוש ברוך הוא מקדש את שמו בעולם. ויבוא היום וכולנו נצעק, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד.